הרבה מאוד שחקנים מולו, ויש לו מזל שיש לו את אירון שוינפלד. לקח גול בטוח. גם בצד הזה של הרחבה. בואו תל אביב, נהנת מהנוגח הנפלא הזה. מול רבי עכשיו. מי שם את זה ברשת? פלט! גל! ועכשיו נכנס מצוין, עדיין גילברד מושל, פנדל! פנדל ברור. והוא אחרי זה, אחת אחת במושבה, מכבי חיפה חוזרת. בטווח בעיטה הוא מעדיף את המסירה, והאם יש פנדל? זה פנדל. יש פנדל! בואו נראה עכשיו את ניקיטה רוקביצה, כבש מול בני יהודה בשבוע שעבר בכדור עונשין מ-11 מטר, האם הוא יעשה את זה גם מול השוער של נבחרת ישראל? כן! פאצק עוד הגבעה ונראה השתיים אחת של פלייל אופלט מבישול של דוני וקמר. איזו טעות הוא עשה! פלט מעניש! עלו ורמוט, עלו בא לבדוק מה העניינים עם ורמוט. ורמוט מקפיץ את זה ונדע פשע של קהר. ורמוט, עדיין ורמוט, פלט נוגח, והנה בא השוויון! וכובש אותו קוסלר! ורמוט מול אלברמן, מוסה עושה את הפריצה יפה משמאל, הנה הבא שלו, ואיזה כובש! אלירן עטר, וולקאם בק לכדורגל שלנו, איזה שער גדול! ואתר מכבד את הקבוצה הקודמת שלו ולא חוגג כמו שהוא היה חוגג מול קבוצה אחרת, אבל גול ענק, גול ענק. איזו טעות של טל בן חיים עכשיו. כדור לעבר אתר, הפעם אין נבדל. אתר יגיע אל הכדור הזה מול טיבי. ורמוט באמצע, גם שם מנחם. הנה מנחם עם הכדור, מחזיר לאתר. ההגנה של מכבי תל אביב בינתיים מסתדרת. ועכשיו קאגל מאחר, איזה גול! איזה גול של קאגל מאחר! 2-0 מכבי חיפה! הם בדרך הבטוחה לניצחון! איזה בומבה של קאגל מאחר! וואו, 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 איזה שער מדהים של קאגל מאחר! קאגל מאחר משנה כיוון. מנחם נמצא שם, גם רועי כהת. הפעם זהו פלט שעושה יפה מאוד את המעבר, ושם מנחם עם שער. ריאן מקבל בחזרה מנטע לביא, כדור טוב של ריאן, 2-0, וזהו פלט נופלט. פלט מוכשל בתוך הרחבה. איזה בפנים. אבי מחכה לכדור בחוץ. פלט. פנדל. עוד פנדל. יש שם נגיעת יד. ורמוט יכול לעשות 4-0. הוא עושה את זה. 4-0. 5 דקות בתוך המחצית השנייה. הנה עכשיו זה יהיה עוד פעם, עכשיו זה צריך להיות שער. גוזלן עובר וזה נכנס. גוזלן עם מסירת הרוחב ואלירן עטר עם השני שלו. ובוא נראה עכשיו את עטר בתוך הרחבה. עטר עושה 1-0 למכבי חיפה. והנה השער השני! שם מנחם! עטר! כדור טוב לקהת! הפעם הוא נוגע סטור! דפן! קהת מכניע את ג'רפי! אלי רע
גרנטה מקבל, סודר לעצמו מצב לבעוט, איזה גול של אלירן עטר שמחזיר עכשיו בענק למכבי חיפה ולאוהדים הירוקים אחרי ההחמצה שלו קודם. וואו, עוד שער ענק אנחנו מקבלים היום, עטר חתום עליו וליאנגו אין שום סיכוי. הנה גילי ברמו עם שריקות הבוס ברקע, איכשהו זה מגיע לרוקביצה מול גוטליב, רוקביצה שובר ימינה, נכנס, נופל, והשופט שורק ומצביע על הנקודה הלבנה. ארוש, אמרת כבר ביום טוב, האם הוא יצליח להביא את עצמו לעצירה אחת גדולה שתשאיר לפועל לפחות נקודה? לא עושה את זה, עטר כובש, מכבי חיפה אחת, הפועל תל אביב אפס, ועטר רץ לחגוג עם הקהל, כי זה מסתמן כשער יקר מאין כמוהו. גוטליב לא מדייק, ודקל קינן בועט את זה קדימה, ונותן עוד כמה שניות להגנה להתארגן. ארוש, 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 וגילי ברמוט יכול לגמור עניין, גילי ברמוט נועץ את המצמר בארון של הפועל תל אביב, וכמו ספורטאי אמיתי הוא לפחות לא חוגג ורוקד להם על הדם. רגע גדול למכבי חיפה, המשחק הזה מסתיים. הנה הכדור הראשון שמכבי חיפה שולחת אל סיפורי הרשת וקוראים לו דקל קינן. ברמוט כספי ברמוט וכובש! שיגן אחת! ברמוט עושה את זה לבד ואיכשהו הכדור הזה מתגלגל פנימה, לאט, ומכבי חיפה מוצא את השוויון אחרי 10 דקות. טוב, בעקבות כדור אחד, והפעולה האחרונה של דסה לא הייתה מספיק טובה. הדור חכן עכשיו של ברמוט לזה נאטי, הוא צריך להמשיך אותו לדמרי, וזה 1-0 של מכבי חיפה! ברור שובך על הכדורגל הישראלי, אומר דמרי! ככה מתקים כדורגל נכון! אלושי, פתאום מכבי חיפה נראית כמו קבוצה שמסוגלת לעשות כאן משהו. רוקביצה. סן מנחם, כדור טוב! הנה רועי קאט עושה את זה! הנה רועי קאט עושה את זה! ומכבי חיפה בדרך לניצחון גדול! 2-1! איזה שער! איזה שער ענק! אנחנו ננסה שם לעצור אותו, הכדור עולה, איינוג בה משמית, אבל יש כאן כרטיס צהוב ויש כאן פנדל. אז עומר דמרי מול איינוג בה, אלה 1-0 של חיפה, וזה נכנס. מכבי חיפה עולה ליתרון, איינוג בה כמעט כמעט מצליח למנוע את זה, אבל זה קורה, ודמרי עם שער שני תוך שבוע, ב-1-0 לירוקים. אתם נשאר, גם קיאן, ורמוט מאחור, אתה מחפש ומוצא את הזמי, הזמי עובר מושג, פנדל. ועכשיו, 2-0. ההזדמנות הגדולה, הנה 1-0. הצפה אל הכבד, יש אישור ויש שער, ומכבי חיפה עם הבלם דקל קינן עולה ליתרון של 1-0. דקל קינן עם שער שני העונה, הראשון היה בהפסד לסכנין 1-2, אבל בסך הכל יש לבלם הזה 24 שערים. עכשיו אתה רואים הכדור החופשי והכדור הזה נעצר ברשת, אבל יש נבדל, אין שער, יש שער, יש שער. למרות הסימון שראינו של פורפור, דין אדר מאשר את השער. שער נער, שער. מורי תקובה, דין אדר, כל הכבוד. מקבל את הכדור, זאת עמדה טובה, אתה רואה את המצבים האלה, בוא נראה אותו מול דן מורי,
הנה המסירה לגילי ורמוט, זאת הזדמנות מצוינת לחיפה להפקיע. קאגל מאחר, בינתיים ביתר מסתדרת, שוב ורמוט, והנה המפקיעים שענה! גילי ורמוט, עם מגרד כסף שכל כך רוצים לראות במכבי חיפה, שער ששווה לרמיון. והזמי לא מגיע ראשון הכדור, אבל עכשיו ורמוט, ונראה שמשיח אומר אין עבירה, הכדור פנימה לסנדי, והנה הפנדל! והאם מכבי חיפה עולה ליתרון? הדקה ה-19, 1-0! למכבי חיפה! סנדי, חצי דקה נותרה, וסנדי עם הכדור, סנדי עדיין עם הכדור, ועוד פנדל! הנה ורמוט אל הכדור, ו-2-0! מכבי חיפה! ורמוט, מכניס את הכדור מצוין, עוואד! פנימה! שער של עוואד, הראשון שלו בליגת העל! ואני חושב שכל אחד מהאוהדים של מכבי חיפה ביציע רוצה לרדת לקר הדשא כדי לחבק אותו ולברך אותו. ספתח של מוחמד עוואד ושוויון אחד. ורמוט ירים אולי מכאן, אכן ירים, אבל הרמה לא טובה, והנה בא הריבר, וזה נכנס! רוקביצה! 2-2! נראה לי שהוא מבקש לא לחקור כל הקבוצה שלו לשעבר. לא רוצה רוקביצה, קבל את הלושי, נכנס פנימה עוואד, ו-3-2! מהלך נפלא של מכבי חיפה! עוואד מבשל, ורוקביצה כובש! כל השחקנים של מכבי פתח תקווה בתוך הרחבה, וזה לא מונע לנגוח את השער של דקל קינן, הרביעי שלו העונה.